היו מחשבות ועברו, ומחשבה אחת תפסה אותי. תפסה אותך, זה אומר עצומת לב, ואז לתוך חלום נכנס? כן. אוקיי. והמחשבה הזאת הייתה, אם זאת אני, זה שמע מוזר, למה אני צריכה לעשות משהו אחר? למה אני צריכה לקום? למה אני צריכה אולי לנקות? למה אני צריכה... אני לא צריך כלום. נכון. אז למה אני צריכה בכל זאת? הצריכה זה אומר, את רק עובדת את מערכת האמונות שאת חושבת שהן שלך. את מבינה? זה הכל. גם כשאת צריכה, זה? את עובדת את מערכת האמונות שאת חושבת שהן שלך. שהן את. צריכה. כן. גם כשאני הולך וקונה משהו, אני קונה את מערכת האמונות שאני חושב שהן שלי, כן? אני רוצה את זה, אני קונה את האמונה הזאת. אני צריך את זה, הולך קונה את האמונה הזאת. בתוך דקה אתה מבין שלא באמת היית צריך את זה. וגם אוכל ושינה. אוכל, שינה. מה הייתה? זה אמונה? שזה משהו שאני... לא. ככל שתחושי, תחווי את עצמך, גם כשאת חושבת שאת צריכה משהו, זה לא עצמך. זה מחשבה שאו מטפלת בגוף הפיזי, או שמזדהה עם הגוף הפיזי, והגוף הוא אוכל. אז אוכל ניזון מאוכל ואוכל אוכל. רק... את חושבת כרגע שאת עושה את הפעולה עם הרגל? מיד. לא, נכון. זה אומר שפעולות יכולות לקרות גם בלי מחשבה או הרעיון שאני זאת שעושה את זה. ואז יש ניתוק. יש, לא, יש אחדות. ניתוק ממה? ניתוק של אני? ניתוק של המחשבה. ניתוק ממה? תלכי לחוויה בתוכה. ניתוק של החוויה הבסיסית שהיא בלי מחשבה? זה לא ניתוק. זה את בעצם במצב החווייתי. מישהו יכול לעשות איזו עבודה מונוטונית, והוא לא נמצא בפעולה, ויש כזאת נוכחות שהוא רק חווה את עצמו. הוא באמת ישן לפעולה גם. נהיגה למשל. יכול להיות נהיגה, יכול להיות הליכה, יכול להיות לחפור משהו, יכול להיות... ניקיון. כן, יכול להיות כל מיני... כל עוד זה רפטטיבי, ולא דורש כל פעם את התשומת לב על שינוי, או על פרטים. כי ברגע שזה דורש שינוי תשומת לב על איזה פרט, פתאום המחשבה יכולה להיכנס או להתחיל להתמקד על זה. כן? זה מסביר לך? כשאת חווה את עצמך זה לא ניתוק. אולי הכוונה זה לא מזדהה עם המחשבות, כאילו זה את. זה הכוונה ניתוק? הכוונה שאם אני רק אחווה את עצמי, אני לא אעשה כלום. חוץ מלחוות את עצמי. זה רעיון מאוד נעלה או מאוד נחות, אני לא יודע. זה רק רעיון, נכון? מי חושב את זה? עצמך? שהוא חסר מחשבה? זה האגו מדמיין עכשיו. מה זה אומר? אם האגו כזה יאיר, הוא אומר, אם אני, מחשבה, יחווה את העצמי
אז אני לא אעשה כלום. כי אני גם ככה כזה עצלן. אז זה יהיה סיבה טובה. תירוץ טוב. תירוץ טוב, כן? תירוץ טוב לא לחוות את עצמי. כן, זה... אני חרוץ. כן, אותו דבר. בגלל זה שאלתי, האם זה מאוד נעלה, המחשבה הזאת, או מאוד נחות? מה זה נעלה, חרוץ, ומה זה נחות? זה רעיון וזה רעיון. כשמשהו טוב זה רעיון, כשאותו דבר הוא משהו רע, זה גם זה אותו רעיון. רק המחשבה נע מאוהב לא אוהב, נכון לא נכון, טוב ורע. הנאה, כאב. נוח, לא נוח. זה נע בין שני הכתבים, בתוך עצמך. את תמיד עצמך. זה לא כשתחווי את עצמך, את כבר עצמך, שהתשומת לב תפסיק להיצמד למחשבות, לאמונות, לרעיונות, כאילו הם את, בעצם תהיה יותר מנוחה של המחשבה בתוך עצמך, בלי לגנוב את תשומת הלב. רק אף אחד פה לא יפסיק עכשיו לחוות את עצמו. אלא אם אתם מחפשים חוויה מסוימת. כי יכול להיות כשעצרתם חוויתם איזה משהו מסוים. ואז המחשבה רוצה את זה. ואז היא אומרת, היא משווה. זה המצב. היא מדמיינת עכשיו. זה לא המצב. אז עכשיו אני אתחיל לשחק. אני רק אם תשימו לב, זה רעיון, וזה רעיון, ומי שרואה אותו בשקט מאחורה, זה אתם, מסתכל. רק לעולם לא יביע דעה. לעולם לא יחשוב טוב או רע. לעולם לעצמכם אין העדפה. לעולם.